כבר בימים הראשונים לקרבות נפוצו בסיני שמועות עקשניות כי מנות הקרב של כוחות החי"ר המצרים סוממו וכי כדורי מרץ נמצאו בתרמיליהם. השבוע ראיתי בגזרה המרכזית כדוריות מרץ לתרמילו של שבוי מצרי, ואנשי חיל רפואה עמם דיברתי בסיני מתייחסים ברצינות לממצאים אלה. לפני כשעה מסר לי קצין רפואה ראשי, תת אלוף דוקטור משה קורדובה, כי אמנם נמצאו כדוריות מרץ בתרמילי החי"ר המצרי בסיני. אך עד עתה לא נערך מדגם מחקרי בקרב מאות השבויים המצרים בסיני בבעיית סימום מנות הקרב.